היי, אני בני הוזמי מבית איזי שפירא. ואני שחר, סטודנט באוניברסיטה המשולבת. ורצינו לדבר איתכם על התמודדויות של אנשים עם מוגבלות בזמן חירום. זמן חירום הוא זמן מורכב לכולם. הוא מערער את המציאות ודורש מאיתנו להתארגן מחדש. המצב הזה מורכב אפילו יותר עבור אנשים עם מוגבלויות. זה יכול לנבוע מהיעדר נגישות של מרחבים מוגנים, קושי בהעברת מידע, קשיים בניידות, שינויים בהתארגנות המשפחתית והקהילתית, וחוסר בזמינות של דמויות מלוות. אבל יש כמה דברים שיכולים לעזור לאנשים עם מוגבלויות ולמשפחות בהתמודדות עם המצב. קוראים לזה שגרת חירום. והנה כמה כללים מועילים איך יוצרים שגרת חירום. אני שחר, אני רוצה לשתף אתכם בניסיון האישי שלי. בימים רגילים השגרה שומרת עלינו, וגם בימים חירום. כדאי להמציא שגרת חירום שעוזרת לנו להתמודד עם המצב. הנה חמישה טיפים מנצחים להתמודדות בזמן חירום. דבר ראשון, לשתף. לשתף ולשתף. דברו עם האנשים הקרובים על התחושות ועל הצרכים שלכם, עד ישמרו שום דבר בבטן. 2. צמצמו זמן מול המסך החדשות. זה לא בריא ולא מועיל. תשתדלו לקבל את העובדות ולא את הפרשנויות. לראות כל היום חדשות, לא עושה טוב לאף אחד. 3. אם בשגרה אתם חיים במסגרות הדיור בקהילה, ובגלל המצב חזרתם לגור עם המשפחה, חשוב למצוא וליצור רגעים במרחב פרטי, גם בתוך הבית ביחד עם משפחתי. 4. השעמום הוא אויב. אם בתקופה הזאת אתם עובדים פחות, יש לכם זמן פנוי. נצלו אותו לעשייה, ללימוד, וכל דבר שמעלה לכם את הזמן. 5. אל תהיו לבד. דברו עם החברים בטלפון, בזום או בוואטסאפ, כמה שרק יותר. אלו 5 הטיפים שלי. אני מאחל לכם, למשפחות שלכם ולכל עם ישראל, שנחזור מהר לימים שקטים וטובים יותר. יחד ננצח.